אל הרומים ט'. אמת אני מדבר, במשיח, אינני משקר. מצפוני מעיד עמדי ברוח הקודש. גדול צערי וליבי דואב תמיד. עד כי הייתי מוכן להיות מנודה מן המשיח למען החי, שהם בני עמי, עצמי ובשרי. בני ישראל, אשר להם מעמד הבנים, הכבוד, הבריתות, מתן התורה, עבודת הקודש וההבטחות. להם האבות, ומהם מצד ייחוסו האנושי, המשיח שהוא מעל כל, אל מבורך לעולמים. אמן. לא כאילו דבר אלוהים שב ריקם, הרי לא כל אשר מישראל, ישראל הם. גם לא משום היותם צאצאי אברהם, הכל בנים, אלא ביצחק יקרא לך זרע. כלומר, לא בני הבשר הם בנים לאלוהים, אלא בני ההבטחה נחשבים לזרע. הן זה דבר ההבטחה. למועד אשוב אליך כעת חיה, ולשרה בן. ולא זו בלבד, אלא גם רבקה בהיותה הרה לאיש אחד, ליצחק אבינו. בטרם נולדו בניה, ובטרם עשו טוב או רע, נאמר לה, ורב יעבוד צעיר. כדי שתיקון תוכנית אלוהים המושתתת על בחירה, לא מתוך מעשים, אלא לפי קריאתו של הקורא. ככתוב, ואוהב את יעקב, ואת עשיו שנאתי. אם כן, מה נאמר? היש אי צדק אצל אלוהים? חס וחלילה. הרי למשה הוא אומר, וחנותי את אשר אחון, וריחמתי את אשר ארחם. לפיכך, אין זה בידיו של האדם הרוצה או המתאמץ, כי אם בידי אלוהים המרחם. ואכן אומר הכתוב לפרעה, בעבור זאת העמדתיך, בעבור הראותך את כוחי, ולמען ספר שמי בכל הארץ. ובכן, הוא מרחם על מי שהוא רוצה, ומקשה את לב מי שהוא רוצה. אז אתה תאמר לי, מדוע הוא עוד מאשים, שהרי מי יעמוד נגד רצונו? אך מי אתה, בן אדם, כי תתווכח עם אלוהים? האם יאמר מעשה לעושהו, מדוע ככה עשיתני? האם מאותו חומר אין יוצא רשאי ליצור כלי אחד לכבוד, וכלי אחר לשימוש שאין בו כבוד? ומה הם אלוהים, אף כי חפץ להראות את זעמו ולגלות את כוחו? סבל באורך רוח רב כלי זעם מוכנים להרס, כדי לגלות את עושר כבודו בכלי חנינה, שמראש הכין אותם לכבוד. כלומר, אותנו, אשר גם קרא לא רק מקרב היהודים, אלא גם מקרב הגויים, כמו שהוא אומר גם בהושע. אקרא ללא עמי עמי, וללא רוחמה רוחמה. והיה במקום אשר יאמר להם, לא עמי אתם, יאמר להם, בני אל חי. וישעיהו מכריז על ישראל, כי אם יהיה מספר בני ישראל ככל הים, שער ישוב בו, כי חלה ונחרצה, אדוני עושה בקרב הארץ. וכן אמר ישעיהו קודם לכן, לולי אדוני צבאות הותיר לנו שריד, כמעט כסדום היינו, לעמורה דמינו. אם כן, מה נאמר? גויים שלא רדפו צדקה, השיגו צדקה, אבל צדקה שעל יסוד אמונה. ישראל, לעומת זאת, חתרו לתורה של צדקה, אך לתורה זו לא הגיעו. מדוע? מפני שלא ביקשו מתוך אמונה, אלא מתוך מעשים. הם נכשלו באבן הנגף, ככתוב, הנני ייסד בציון אבן נגף, וצור מכשול, והמאמין בו לא יבוש.